אנחנו צריכים להמשיך. אתמול ראינו, אני רק מזכיר לכם, זה כתוב לכם במחברת, שאת הטרנזיסטור, שאני מסמן אותו בצורה סכמטית כזאת, בצורה סכמטית, למי שעדיין לא מבין, ראיתם במעבדה איך נראה נגד, אבל סכמטית אנחנו מסמנים אותו ככה. בן אדם לא נראה ממש ככה, בעלי ציור סכמטי, גם טרנזיסטור, הוא לא נראה ככה, אז מסמנים אותו בצורה כזאת. ואמרנו שלרגל הזאת קוראים בסיס. זה קולקטור וזה אמיטר. ונכנס זרם. פה IB, פה זה IC, וכולם מתנקזים ל-IE. והראיתי לכם את המשוואות הבסיסיות של טרנזיסטור, שאני קורא לזה חוק אור, מאוד שזה בסיסי. ש-IE שווה ל-IB ועוד IC. הראיתי לכם עוד דבר, ש-IC שווה ב-IB, ומכאן נובע הנוסחה השלישית, ש-IE, ואני לא עושה את כל הפירוט, זה ב' פלוס 1 IB. מי שלא ידע את הדברים האלה, לא מהיום, אבל לא יודע להשתמש לקראת הבחינה את הדברים האלה בעל פה, גם אני מעיר אותו ב-2 לפנות בוקר, אז מצבו חמור ביותר. ב' גם שווה ל-IB. זה שינוי נושא נוסחה של הדבר הזה. עכשיו, יש עוד דבר פשוט. IC, אמרתי את זה אתמול בעל פה, קוראים לזה הזרם דרך ה-BJT, דרך הטרנזיסטור. IB זה זרם הבקרה של ה-BJT. כלומר, לפי כמות ה-IB, ככה אני אקבל זרם IC. נראה לי שזה מובן. אני רוצה להוסיף לכם עוד משהו. זה ביחידות מיליאמפר, זה ביחידות מיליאמפר. עכשיו נוסיף, נקרא את זה כאן, VCE. זה המתח על ה-BGT. רגע, נרשום את זה? תכף. קודם כל, תקשיבו אחרי זה, תחשבו אחרי זה תעתיק. למה אני מתכוון? תראו, יש פה דיודה. יש פה דיודה, רואים? הדיודה הזאת, מה הזרם דרכה? איך סימנו אותו? ID. מה המתח על הדיודה? V גמא, אם זה באמת רק מקור מתח, וגדול, מסמנים את זה באות VD. חשוב לי תמיד לדעת מה המתח, מה הזרם. להזכירכם, היה לנו את האופיין המדויק, ועשינו גם קו עבודה. בשביל מה עשינו את כל הבלגן הזה? זה ציר מתח, זה ציר זרם. ואותי מה מעניין? לדעת מה המתח בפועל על הדיודה, מה הזרם בפועל על הדיודה. אז כמו שזה מעניין אותי על הדיודה, עוד יותר מעניין אותי על הטרנזיסטור. אז זרם בטרנזיסטור, בראבו, אני יודע מה זה. אבל מה זה המתח על הטרנזיסטור? המתח על הטרנזיסטור זה לא כמו דיודה. דיודה, תסתכלו, יש לכולו שתי רגליים. אז מה הבעיה? תביא את המכשיר לדידה, תפקע בין שתי רגליים, וזהו. אבל פה יש לי שלוש רגליים. איך אתה מודד את המתח? מה? בין פה לפה, בין פה לפה, בין פה לפה? כלומר, איך ניקח? VBE, כלומר בין B ל-E, או אולי VEB, או VCB, VBC, מה? יש כל כך הרבה קומבינציות פה. מה זה נקרא מתח על הטרנזיסטור? אז ההגדרה זה VCE. אני שם את הוולטמטר בין C ל-E, זה יהיה המתח. הערה קטנה. בתורת חשמל, סימנתי לכם מתח באות U, ופוטנציאל בתור V. זוכרים? יש לנו, עשיתי לכם הגדרות במכינה. V, U1-2 זה V1, פחות V2. באלקטרוניקה מקובל לכתוב ככה. למרות שלכאורה זה לא נכון, אוקיי? אבל מי שיכתוב U, זה בסדר.
אז לא, כאילו, צריך להעיר לי בצדק, הלו, אתה לא עובד לפי החוקים שאתה לימדת. אבל ככה זה מקובל. לחשמל אני אקפיד לכתוב דווקא יו. אבל באלקטרוניקה, וראיתם את זה גם בספרתית, לא איתי, שמה היום הוא סמן? תמיד באות וי. ככה זה נהוג כמעט, כמעט בכל הספרים. אז VCE זה ביחידות וולט. בואו ננקה קצת את הרוח. זה בעצם המתח בין C ל-E. זה מאוד חשוב אגב, C ל-E זה אומר שב-C זה הפוטנציאל הגדול יותר. כלומר, מי שימדוד VEC, יצא לו במינוס. מתח שלילי. אוקיי? VCE צריך תמיד להיות חיובי. תמיד. אם אני חושב מ-E ל-C זה פשוט יוצא לי רצה במינוס וכחור. כן, כן. אתה תראה שתמיד יבקשו לך VCE, לא VEC. אוקיי? זה המתח על הטרנזיסטור, אבל יש עוד דבר סופר חשוב. אם אני רוצה לדעת, הטרנזיסטור הזה יש לו הרבה מצבי עבודה. אם אני רוצה לדעת באיזה מצב הוא נמצא, אני בודק לו את הדופק. כמו שאני יכול לשים את האצבעות שלי פה, לדעת לפי הדופק, הבן אדם מת, חי, מצב, איך אומרים, יתאמץ עכשיו, לא יתאמץ. יש תורה, אגב, תורה שלמה, שלצערנו הרב לא הרבה, מעט מאוד אנשים בעולם יודעים אותה. לפי סוגי הדופק, אני יכול לדעת מה הבן אדם, מה המצב שלו, מה הרמה אפילו הרוחנית שלו. יש דברים כאלה, אוקיי? מהדופק אני יכול לדעת המון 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 דברים. גם בטרנזיסטור אני מודד לו את הדופק, פה בצד. מה זה הדופק? כאן. VBE. VBE זה מתח מאוד חשוב. נקרא לזה הדופק. של ה-VJT. מה הכוונה? אם אנו רוצים שהטרנזיסטור יעבוד בצורה תקינה באלקטרוניקה תקבילית, שזה הנושא שלנו, חייבים לדאוג ש-VBE שווה 0.7 וולט. מוכר אחר המספר הזה 0.7? דומה לדיודה. זה מאותה סיבה אגב. כלומר, אני אסביר לכם מה ההבדל. יש אלקטרוניקה תקבילית, יש אלקטרוניקה ספרתית. אלקטרוניקה תקבילית, אוקיי, זה הטרנזיסטור כל הזמן עובד. דיינו בן אדם חי. בן אדם חי במושגים שלנו, VBE שווה 0.7 וולט. בספרתית, שזה דיגיטלי, או 0 לוגית, או 1 לוגית. מת או חי? מת, חי, מת, חי. אז באלקטרוניקה ספרתית, אתם תראו, בכלל VBE, או שהוא 0, מינוס לפעמים, או שהוא בשמיים, 4 וולט, 5 וולט. כלומר, בספרתית עובדים במצבי קיצון. מאוד מאוד מאוד, הבדלים מאוד מאוד גדולים. ומה יותר מעשי? תלוי מה אתה עושה. אם אתה בונה מגבר, ברוך הבא לאלקטרוניקה תקבילית. אם אתה בונה מערכת בקרה, ברוך הבא לאלקטרוניקה ספרתית. זה לא טוב. כלומר, אתה תכננת שהוא יהיה און-אוף, ועשית ממנו מגבר. זה כאילו, כמו שאני אגיד למפסק של ה... בקיר, אני אומר, הלו, תחבא את האור. לא, לא, עכשיו אני עושה לך הגברה, מה הגברה? לא ביקשתי את זה, אוקיי? אז כל דבר לגופו. בסדר? בואו, תתחילו להעתיק, חבר'ה. מאיפה? המשך, המשך של אתמול. כאילו לא הפסקנו, המשך. כאילו את זה אתם לא חייבים להעתיק, תתחילו מפה. בסדר? בינתיים שאתם מעתיקים אני קצת מסביר, כן? אני אומר מתח על הטרנזיסטור, הדופק שלו, אבל אם הטרנזיסטור נמצא ככה באוויר, איזה מתח יהיה עליו? צריך מה לעשות? לחבר אותו למקורות מתח. אז מחברים תמיד למקורות מתח באמצעות נגדים. ועכשיו נראה לכם מעגל
הכי פשוט של טרנזיסטור. רק שנייה אחת חבר'ה, עיניים אליי, תראו. זה המעגל הכי מינימלי שיכול להיות. לקחתי את הטרנזיסטור, ובשביל שהוא יעבוד כמו שצריך, צריך לשים לו מינימום שני נגדים. יהיה לכם אגב ניסוי על זה, על התפקיד של כל נגד במעבדה. יש לי נגד כמה מפתיע, מה שמחובר לקולקטור, אני קורא לו RC. נגד שמחובר לבסיס, אני קורא לו RB. וכולם קוראים מחוברים למקור מתח שקוראים לו VCC. ככה מרגילים לסמן. VCC, מכיוון שתסתכלו טוב, הפוטנציאל הגבוה שלו, לאיפה הוא מחובר? בסופו של דבר הוא מחובר לרגל, זה תמיד יהיה מחובר לרגל שהולכת לקולקטור. ככה מסמנים. אם אתם תראו בתרגילים מאוחרים יותר, שיהיה לנו עוד מקור מתח שמחובר לאמיטר, אז יקראו למקור מתח VEE. ויהיה לי מקור מתח שמחובר בבסיס, קוראים לו VBB. זה החוקיות. בסדר? זה המעגל הבסיסי. שמו לתיק, אני צריך למחוק שם. זה מקור מתח VEC? לא, אין דבר כזה. כי ה-VCC זה כאילו אומר מ-C לאדמה. זאת אומרת, VBC אתה מחבר בין B ל-C. לא עושים דברים כאלה. תמיד באלקטרוניקה כל דבר מודדים יחסית לאדמה. תמיד. מה שאתם רואים כרגע זה הסרטוט הכי פרימיטיבי שיש. אני רוצה קצת לשכלל אותו. פה אני יכול למחוק? כן. שנייה אחת, תביא. זה כאן יצא. זה, אתה לא יכול למחוק? שנייה. כאן יצא. יש בעיה עם הסרטוט הזה, אתם יודעים למה? זה הכי מינימלי שיש, והוא תופס לי מלא מקום על הנייר. מי שראה פעם סרטוטים של כרטיסים אלקטרונים, אם אני אתחיל לסרטט בפרופורציות כאלה חבר'ה, אני צריך לפתוח מפות על גבי מפות בגודל יותר משל הלוח הזה. אני רוצה קצת לצמצם. מה עושים? אני אראה לכם. סרטוט חשמלי זה תופס נפח יקר, ולכן נוהגים לסמן את מקור המתח בסוגריים הפרש פוטנציאלים בצורה הבאה.
מה ההבדל בין הציור הזה לציור הקודם. אני בעצם, את כל החלק הזה, תסתכלו עליי רגע. את החיבור בין האדמה ל... במקום לסרטט את זה, ושימו לי עוד קו, זה תופס מלא מלא מקום. עזוב, בחייך, מה זה VCC? זה פוטנציאל, פחות פוטנציאל. אז הפוטנציאל הנמוך, כולם רואים מה זה? אדמה, אוקיי? הפוטנציאל הגבוה זה יהיה VCC. אז תראו, את האדמה השארתי. ולהראות את הפוטנציאל הגדול, מה אני עושה? ראש חץ, כמו שאנחנו עושים תמיד בתורת חשמל. תבינו למה אני מתעקש לסרטט חיצים בתורת חשמל. VCC זה מראה פוטנציאל גבוה, כאילו זה הפלוס, ממנו כאילו נשפך הזרם. אתה יכול גם לעשות A ו-B. אתה יכול לעשות A ו-B. כן, אבל ככה נוהגים. אתה צודק, את החשמל, יש לנו חופש לקרוא לזה איך שאתה רוצה. פה כבר לוקחים, יש שמות מוגדרים. אוקיי? כל מה שאנחנו לומדים בחשמל זה בכדי שתוכל לפתור את זה. לא סתם מעגלים חשמליים. לא הבנתי למה החץ, בגלל שזה מתחיל למעלה כאילו? זה מראה כאילו, הלו, אני הפוטנציאל הגבוה. בסדר? כמו סתגל, כמו שלמדנו, בתורת חשמל. מה החץ מראה? פה פוטנציאל גבוה, זנב, פוטנציאל נמוך. אז בפוטנציאל נמוך אתה מראה את האדמה. בפוטנציאל גבוה אתה מראה... זה כמו חץ אבל עם נגדים וזה? זה לא החץ שאני מסמן מתח רגיל. כן, לא בדיוק מתח רגיל. מראה, אתה מסמן כזה, זה הפוטנציאל הגבוה. יש אפילו תוכנות שלא מסוגלות לסמן חץ. מה הן עושות? במקום ראש חץ הוא כותב פלוס. אוקיי? תבין מה זה. ונסמן פה על השרטוט זרמים ומתחים. כאן זורם IB, פה זורם IC, פה זורם IE. תסתכלו רגע אליי. אם פה זורם IB, פה זורם IC, כולם מבינים שבחוץ הזה יש פה IB? כן. ובחוץ הזה יש IC? כן. שאלה. שימי לו אותו חוט. עכשיו, כמה זרם זורם פה? IB ועוד IC. IB ועוד IC, איך קוראים לו? IE. כבר תראו מה קורה. יש לי כמו כזה... מים, נשפך, זה מתפצל, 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 עובר כל מיני מסלולים, אבל בסופו של דבר הכל מתנקז לאותו צינור. סוג של הייטוטל, אבל זה לא הייטוטל. אבל למה זה לא משנה? בסוף חוק ירוק לזרמים, בדיוק. למה זה לא משנה עולה למעלה ולא עולה למטה? אז תשכח, תסתכל. הנה IE. הוא בא מתפצל, מתאחד, עולה. אבל גמרנו, אנחנו ילדים גדולים, לא מסרטטים ככה. ברור שהמעגל סגור. אתה רואה את זה, אתה תבין שזה זה. זה אותו דבר. אני לא מסרטט יותר ככה. אמרנו, אם פה אנחנו ממשיכים בצורה כזאת. גם בתורת חשמל? לא. תורת חשמל לא. זה נקרא סרטוט אלקטרונאים. מסמנים את המתח על הטרנזיסטור. קורא דקל בתור חץ בצד. כן. VC, תורי הראש חץ מראה לי איפה הפוטנציאל הגבוה, וגם מסמנים את המתח הזה שהוא מאוד חשוב, VBE. בתרגילים שלנו תמיד צריך ש-VBE יהיה 0.7, 0.6. אם משום מה מישהו חיבר VBE, וכאילו גרם שיהיה VBE שווה 0, אדוני, סלח לי, זה לא תרגיל שלנו, זה תרגיל של ספרתי. מי שתקע פה VBE שווה 10, לא טוב, לא במחלקה שלנו, הולך לספרתי. זה בגלל שה-IB מאוד קטן, זה למה... לא, לא קשור. אני אסביר, אני... אם אתה זוכר, פעם שעברה הראיתי זה N, זה P, זה N. זוכר, אמרנו שהטרנזיסטור עשוי מסנדוויץ' כזה? כן.
מה זה דיודה? זה P ו-N. מסתכל טוב, אתה רואה את זה? אפשר להגיד כאילו שמ-B ל-E, הרי זה B וזה E. כאילו מה יש לך? דיודה. אז זה שהדיודה תוליך. גם IB ו-IC. לא, אתה יכול להסתכל גם פה. צודק, לכן יש ספרים שמסמנים את ה... שמסבירים את הטרנזיסטור כאילו זה ככה. מה אתה רואה? אם אתה רוצה שיעבור זרם, צריך שהדיודה תוליך. זה אומר שהמתח עליה צריך להיות 0.7, מוכר לנו. זה משם זה יגיע, כי זה אותם חומרים. מי שהבין, הבין, מי שלא הבין, לא קרה שום דבר, תזכרו תמיד זה 0.7. אוקיי. אולי נעשה דוגמה מספרית, שתראו שזה לא כזה גרוע. כן. יש בעיה קטנה, אגב, שתדעו, באלקטרוניקה בכלל. תורת חשמל, מכיוון שהכל זה או מוליכים בגדול, כל מספר שתיתנו לי, נזרוק אותו על הלוח, המעגל יעבוד. באלקטרוניקה, בגלל, הנה, בגלל הקטע הזה של הטרנזיסטור, אם אני אזרוק סתם מספרים, אוקיי? לא בטוח שזה יעבוד. כי אני כאילו לוקח מובן מאליו שהטרנזיסטור עובד. הלו, גאון שלי. דאגת שיהיה לו פה VBE בכלל שלילי. אז מה יקרה אותו? הוא מת. הוא לא פעיל בכלל. מבינים? או שמתי לו יותר מדי מתח. אז גם זה לא טוב לי. כלומר, צריך לקחת דווקא מספרים שמישהו בדק אותם לפני אחרת, זה לא יעבוד. הנה, בואו ניקח לדוגמה. טוב, נעשה סיפור חדש. דוגמה. VCC שווה 20 וולט, RB שווה 900 קילו אום, RC יהיה שווה לנו ל-10 קילו אום, בטא, תכף נסביר הכל, בטא שווה 50, VBE שווה 0.7. ומה שאני מבקש, חשבו נקודותיים, א', IB, ב', IC, ג', IE, ד', TC, A, הספק הטרנזיסטור. זה נראה לכם המון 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 סעיפים בינינו? אתם יודעים מה שואלים במבחן? רק את סעיף A. בשביל לעשות את ההספק אנחנו נעשה זרם כפול מתח. בדיוק. אני בשביל להגיע להספק אני צריך לתת את VCE, מתח על הטרנזיסטור, כפול הזרם של הטרנזיסטור. במילא אתה עובר דרך כל השלבים. בדיוק. אז אתם צריכים לשמוח שיש להם הרבה סעיפים. מפרקים לכם, מאחלים אתכם עם כפית. רגע זה סעיף אחד, אתם צריכים להבין לבד מה עושים. איך מסמים את ההספק של הטרנזיסטור? איך מסמים אותו? מסמנים, יש כל מיני, יש, עושים PQ, כי טרנזיסטור אתה תראה בתוכנות מחשב. הם כותבים Q ליד. או יש כאלה כותבים PCE. אני עושה PQ. אני יודע PQ. אבל לאט לאט, עוד לא הגענו לשם. אוקיי, אפשר לפתור?
כן.